נציב יום רות בת הלית שתדבר ותלך היטב מהרה. שרה בת הלית תדבר היטב מהרה ורפואה שלמה מהמחלה ואריכות ימים בבריאות איתנה לנחמה בת קרסה. פירוש האלשיך הקדוש על פסוקים בתורה וקושר אותם אל המשנה הבאה. בן זומא אומר, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, שנאמר מכל מלמדה השכלתי, כי עדבותיך שיחה לי. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, שנאמר טוב ערך אפיים מגיבור ומושל ברוחו מלוכד עיר. איזה הוא עשיר שמח בחלקו, שנאמר הגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. איזה הוא מכובד המכבד את הבריות, שנאמר כי מכבדה יכבד ובוזי יקלו. הפסוקים שמדבר על שך הקדוש בתורה הקדושה, וקידשתו כי את לחם אלוהיך הוא מקריב, קדוש יהיה לך כי קדוש אני אדוני מקדישכם. הנה אמרו ריבותינו זיכרונם לברכה, וקידשתו לכל דבר שבקדושה. התורה מצווה לקדש את הכהן בכוונה וקידשתו לכל דבר שבקדושה, לברך ראשון, לפתוח ראשון, כשמדברים דברי תורה הוא יהיה פותח ראשון, ליטול מנה יפה ראשון, ועל פי דרכם זה שריבותינו ייתכן אשר הערנו באומרו אני אדוני מקדישכם, ולא אמר אני אדוני מקדשו, שהוא מעניין מה שאמרו זיכרונם לברכה בתנחומה על הפסוק כי מכבדה יכבד. זה המכבד תלמיד חכם. לכאורה כתוב כי מכבדי, מי שמכבד את השם אז אני אכבד אותו, אבל בתנחומה כתוב על הפסוק כי מכבדי יכבד, זה המכבד תלמיד חכם. למה? כי לאדוני המה. התלמידי החכמים הם נקראים משרתיו, כמו כהנים בעבודתם. ומי שמכבד אותם, מכבד את השם. כי השם ציווה לכבד אותם, כמו הכהנים. וקידשתו, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב. הם משרתים השם, וכיוון שמשרתי השם, כל מי שמשרת את השם, דינו ככהן, ומי שמכבד אותו, מכבד את השם. ולכן אומר, כי קדוש אני, אדוני מקדישכם. לא רק אותו, גם אתכם בהיותכם מקדישים אותו. ובזה יאמר, וקידשתו אתה ישראל את הכהן, לכל דבר שבקדושה, לברך ראשון, ליטול מנה ראשון, להיות פותח ראשון, ולא תעשה כן על היותך נהנה על ידו שתתכפר בעבודתו. לא תכבד אותו בגלל שהוא מכפר לך על ידי הקרבת הקורבנות. כי אם על בחינת כבודי, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב. למה צריך לכבד את הכהן?
כי הוא מקריב את לחם השם. זאת אומרת, בגלל זה שהוא עובד את השם, הוא מקריב לפניו, בגלל זה תכבד אותו, לא בגלל שהוא מחפר לך על ידי הקורבנות. כי על כן, קדוש הוא לאלוהיו. קדושים תהיו זה פרושים, הוא פרוש לעבודת השם. באופן שאם אתה עושה כן, אותי אתה מכבד, כשאתה מכבד אותו. כי אתה מכבד אותו בגלל שהוא משרת לפניי ועושה את רצוני. ותרוויח בזה, כי גם אני אכבד אותך עמו, כי מכבדיי אכבד. אז בזה שאתה מכבד אותו, זה נחשב שאתה מכבד אותי, ואני את מכבדיי אכבד. וזהו, אני אדוני מקדישכם כאחד. כי כמוהו כמוך, תהיו שווים לקבל כבוד ממני. כי מה שאומר מקדישכם זה עניין של כבוד, כמו שכתוב וקידשתו, זה עניין של כבוד. מה זה וקידשתו? לברך ראשון, להיות פותח ראשון, ליטול מנה ראשונה, זה כבוד. נותנים לו כבוד וקידשתו. ואין מוציאין המשמעות מפשוטו לגמרי, כי אם יהיה בעיניך כקדוש להיות ראוי לכבוד, ועל דרך זה אני מקדישכם, שתהיו קדושים בעיניי וחשובים לכבדכם. טוב, אז ראינו מפה לימוד על הפסוק שמכבדה יכבד, זה לכבד את תלמידי החכמים. והנה עדיין ראוי לשים לב, מי הגיד לריבותינו זיכרונם לברכה במדרש בתנחומה? שמה שאומר הפסוק, מכבדה יכבד, מדבר בתלמידי החכמים. יפה, החכמים אמרו, אבל מניין להם מה שהם אומרים? מה זה מה שהם אומרים? זהו, אומרים. צריך להיות לזה מוצא ומקור. ועכשיו הוא נכנס למשנה שלנו, וממנה הוא יוכיח. אמנם מתבאר זה, לפי דרכנו במשנת בן זומה, האומר איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות, ומביא על זה ראיה מהפסוק, כי מכבדה יכבד. הפסוק על מה מדבר? איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. ומה תמיד לי ראיה מפסוק? כי מכבדיי אכבד, שזה מי שמכבד את השם, אז השם יכבד אותו. איפה ראיה למה שאמרת? שאלת, איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. תן לי פסוק שמתאים לזה. מה אתה נותן לי פסוק? שמי שמכבד את השם, השם מכבד אותו. איפה זה הראיה? אתה אומר שנאמר, זה הראיה. איפה הראיה? עכשיו נבוא לעניין זה, נעתיק את כל המשנה הזאת שקראנו ומעתיק, ואחר כך מתחיל להסביר, אבל קודם הוא מקשה קושיות כדרכו בקודש. ראוי לשים לב, הוא אומר דבר ראשון, מה הכוונה של התנה בארבעה דברים האלה? איזה הוא חכם, איזה הוא גיבור, איזה הוא עשיר, איזה הוא מכובד? למה הוא דווקא נקט בארבע דברים אלה לגדור את גדרן מזולתן? למה לא אמר עוד דברים, איזה הוא נדיב, איזה הוא ענב, איזה הוא, איזה הוא? היה שואל עוד הרבה שאלה, למה לקח רק את הארבע האלה? ולמה את אלה הוא גדר? אם מדובר על התנאים שצריכים כדי להשיג נבואה, שנביא צריך להיות חכם, גיבור, עשיר, אז במקום מכובד היה צריך להגיד ענב. כי ארבעה תנאים יש לנביא, והרביעי זה ענב. אז למה אמר מכובד? אם הוא בא להגיד מה הם ארבעת הגדרים בשביל להיות נביא, אז השלושה הראשונים זה נכון, זה בנביא צריך להיות. אבל הרביעי זה ענב ולא מכובד. אז מה?
אז לכאורה הוא לא בא להגיד את זה, כאילו בחר דווקא בארבע אלה כדי להגיד מעלת הנבואה, איך אדם ישיג נבואה. דבר שני, מה שהוא אומר הלומד מכל אדם, כי הלא זה יותר יצדק בו תואר תלמיד מתואר חכם. איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. זה חכם? היה צריך להגיד איזה הוא תלמיד. והתשובה, לומד מכל אדם, זה תלמיד. למה הוא אומר איזה הוא חכם, הלומד מכל אדם? דבר שלישי, מה ראה במאמר התנא האומר, איזה הוא חכם, הרואה את הנולד? למה את זה הוא דחה? למה לא השתמש במה שאמר במסכת תמיד למד ב', ששם נשאלת השאלה איזה הוא חכם, והתשובה הרואה את הנולד, למה הוא דחה את זה? למה הביא איזה הוא חכם הלומד מכל אדם? אז יש לנו שני סוגי חכם, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, שאומר בן עזאי. יש מי שאומר, איזה הוא חכם, הרואה את הנולד. למה הוא לא אמר פה את מה שנאמר שם? או, אם מר אמר חדה ומר אמר חדה ולא פליגה, יכול להיות שזה אומר משהו, וזה אומר משהו, והם לא חולקים. לא שיש פה מחלוקת, זה לא חכם. מה שאני אומר זה חכם. מה שאתה אומר זה לא חכם. לא חולקים. זה אמר אחד, וזה אמר אחד. ושניהם צודקים, רק השאלה, מה זה התכוון ומה זה התכוון? דבר רביעי, הוא מביא ראיה מפסוק, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, שנאמר, מכל מלמדי השכלתי. היה צריך להגיד אם ככה, נביא פסוק שאומר, מכל מלמדי החכמתי. אתה צריך להביא ראיה, איזה הוא חכם, הלומד מכל אדם, אז תביא ראיה כזאת. דבר חמישי, הוא אומר, איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו, ומביא ראיה מפסוק, טוב ערך אפיים מגיבור. אפשר לראות פה ראיה הפוכה. מזה שהוא אומר טוב ערך אפיים מגיבור, יורה שמישהו ערך אפיים אינו גיבור. כי טוב ערך אפיים מגיבור. הערך אפיים הוא טוב מגיבור, אז הוא לא גיבור. ואתה רוצה להביא לי ראיה מה? שאיזה הוא גיבור? הכובש את יצרו ואתה מביא לי את הפסוק. אז איך אתה אומר שהוא תואר בגדר של גיבור? דבר שישי, הוא אומר, התנא בן עזאי, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, שנאמר, מביא ראיה מפסוק, הגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. מי אמר לו, שמי שנאמר בו, הגיע כפיך כי תאכל, נקרא עשיר? אתה אומר לי איזה הוא עשיר. ומה אתה אומר? השמח מחלקו. מאיפה אתה מביא לי ראיה? מי הגיע כפיך כי תאכל. מי אמר שמי שיש לו הגיע כפיים הוא עשיר? הוא נקרא עשיר. אז לכאורה כל הפסוקים לא מסתדרים עם מה שהוא אומר בשביל להביא ראיה.
ודבר שביעי הוא אומר, מי אמר לו שמי שאוכל הגיע כפיו שאמור שם, הוא שמח בחלקו? אולי הוא אוכל את האוכל בעיצבון? מה, כל מי שעובד בבית האוכל הוא שמח? מה, אין אנשים שאוכלים אחרי שיגעו בכפיהם והם אוכלים בעיצבון? אז מי אמר לו? אז איך הוא קובע? דבר שמיני, למה מביא פירוש ואומר בכתוב, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. הרי אין זה רק לתת טעם לכפל התיבות, כי מישהו מאושר ידוע הוא שטוב לו. על כן פירש אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא, וצריך לתת טוב טעם, מה רע על ככה, ומה הגיע אליו, להתטפל בהתחת התיבות הכתובות, ונראה שזה לא כעניין. דבר תשיעי, הוא אומר איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. אדרבה, זה תואר של מכבד, לא תואר של מכובד. היה צריך להגיד, איזה הוא מכבד, המכבד את הבריות. לא איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. מכובד זה על ידי אחרים. האיש הזה מאוד מכובד. מה זה מאוד מכובד? מכבדים אותו. אז הוא מכובד. אם לא מכבדים אותו, אז הוא מבוזה. ואם מכבדים אותו, הוא מכובד. אז איך אתה אומר, איזה הוא מכובד שמכבד את הבריות? צריך להגיד מכובד על ידי הבריות. או להגיד איזה הוא מכבד, שמכבד את הבריות. אבל איך מסתדר מכובד שמכבד את הבריות? ועוד, קושיה עשירית, הוא אומר כי מכבדה יכבד ובוזה יקלו. והלא אלה דברי השם האומר כי מי שמכבד אותו, הוא יכבד אותו. ואיך לומדים משם למי שמכבד את הבריות? הרי כבוד השם זה שונה. לכבד את השם ולכבד את הבריות זה שונה. אז אתה מביא ראיה ממי שמכבד את השם, השם מכבד אותו. למה אתה מביא את הראיה? שמי שמכבד את הבריות הוא מכובד. ואתה מביא מה? פסוק שלא אומר את זה. שאומר שמי שמכבד את השם הוא מכובד על ידי השם. דבר 11, הוא מביא גם את סוף הפסוק. אם רצית להביא ראיה על מכבד שהוא מכובד, אז בשביל מה הוספת? ובוזה יקלו. את סוף הפסוק. כי מכבדה יכבד ובוזה יקלו. כי הלא לא ילמוד רק ממה שאמר מכבדה יכבד. אז למה הוא מביא ללא צורך את סוף הפסוק ובוזה יקלו? זה דבר הפוך מן העניין. והאם זה בשביל כבר על הדרך לגמור את הפסוק? הרי לא נחשוד את התנא שהוא מרבה דברים ללא צורך, ומה גם במילים כאלה שהם לא חלק מהראיה, אלא הפוך, שמי שמבזה הוא יהיה קל. עד כאן הקושיות, 11 קושיות על המשנה. ועכשיו נבוא לתרצן. אמנם ייתכן בכללות העניין בא לתאר תוארים הראויים אל הדברים האפשריים לטעות בהם בני אדם. למה בא פה התנא בן עזאי להסביר לנו דברים שלכאורה הם פשוטים? תשאל כל בן אדם, מי זה עשיר? מיליון דולר. מי זה גיבור? 200 קילו. מי זה חכם? יודע את כל השס. מי זה מכובד? מישהו עשיר, מכבדים אותו. הנה, צ'יק צ'ק ענינו. של מה צריך את בן עזאי שיבוא ויסביר, ויגיד דברים בכלל שלא חלמנו עליהם בכלל. אלא בא לתאר תוארים הראויים
אלא דברים האפשריים לטעות בהם בני האדם. היות ובני האדם יטעו בהבנות, במשמעויות, בתוארים האלה של חכם, גיבור, עשיר, מכובד, אז לכן הוא בא לומר את התוארים הראויים אל הדברים האפשריים לטעות בהם בני האדם. וראה, והנה ארבעה הם התוארים אשר יתאר אותם האדם ההפך מהאמת. ההפך מן האמת. ולכן בא תנא בן עזאי להסיר את זה מליבם. והוא, כי אלוהים יאמרו לכל אשר הוא חכם בעיניו, הרי כולם חכמים בעיניהם, אז אם ישאלו אותו, תגיד לנו, מה גדר חכם? יענה זה שמלמד את כולם. חכם יושב בראש והוא מלמד את כולם, זה חכם. עיין ערך תותים. ואם יאמרו אליו, ומה התואר של גיבור? הלא יאמר, מי שמתאבק איש עמו ומפיל אותו לארץ, זה גיבור. ואם יאמרו לו, תן תואר לעשיר, יגיד מי שרב חילו, יש לו מיליונים. ואם יאמרו לו, איזה הוא מכובד, יאמר, מי שמכבדים אותו, אנשים. הנה פשוט, כל חכם בעיניו יודע לענות צ'יק צ'ק. על כן, כנגד ארבעה דברים אלה דיבר בן זומה, ויגלה עפר מעיני כל אשר תח מראות עיניו מהביט אל האמת. ואמר, אשר יאמר כי חכם יקרא מי שמלמד לזולתו, אין זה תואר אמיתי. כי אם אדרבה, הלמד מכל אדם, כמו שנבאר בסייעתא דשמיא. זאת אומרת, יש חכם. רואים שהוא יושב בראש הקהל והוא מלמד. שואלים אחד, לאן אתה הולך? אני הולך לשמוע את החכם. טוב. בא אחד בצד אומר לו, זה לא חכם בכלל. אומר, מה אתה מדבר? כולם באים לשמוע אותו, תראה, תראה. הוא יושב בראש הבימה, כולם מקשיבים לו, כולם שומעים לו, מה אתה מדבר? אומר, הוא לא חכם. אומר לו, איך אתה קובע שהוא לא חכם? תראה מה הוא מדבר, הוא מדבר דברים לעניין, הכל. אומר לו, אתה שומע? הוא לא חכם. למה הוא לא חכם? אומר לו, תסתכל, מה בן זומה אומר? הוא מוכן ללמוד מכל אדם? הרי שבשעה שחכם שני מדבר, מה הוא עושה? הוא קורא בספר, כי הוא חכם. הוא קורא בספר. הוא לא שומע את השני. למה אתה לא שומע את השני? כי הוא חכם! מה הוא צריך לשמוע מישהו אחר? חכם! הוא לוקח ספר ולומד, חבל על הזמן. מה יש לו לשמוע מהשני? זה לא חכם! אומר בן זומה, זה לא חכם! חכם זה הלומד מכל אדם. אפילו מילד קטן, אפילו מגוי. הרמב״ם אומר. אפילו מגוי, אפילו מילד קטן. זה חכם. אדם שאוהב את החוכמה, שהוא רוצה לשמוע מכל אדם. זה חכם. הוא משאבה לחוכמה. הוא רוצה, מה? יש עוד דבר ללמוד? בטח. זה נקרא תואר חכם. לא מי שמלמד את כולם וכולם באים לשמוע אותו. זה לא חכם. תבדוק אם הוא מוכן לשמוע גם אחרים. אם הוא מוכן לשמוע אחרים, עכשיו מתחיל להיות הגדר של חכם. אז כולם טועים בזה. וכן אשר יאמר כי גיבור הוא גיבור כוח בעבריו, לא כן הוא. כי אם הכובש את יצרו, אפילו שהוא חלש שבחלשים. אתה רואה אחת ככה רזה, בקושי זז. עולה במדרגות לאט לאט, אין לו כוח להרים סל. ואומרים לך, זה גיבור. אתה מתעלף מצחוק, זה גיבור, איזה גיבור. תראה את הידיים שלו ככה, זה גיבור. אומר, חביבי, אתה לא מבין מה זה גיבור. לך לבן עזאי, לבן זומה, הוא ילמד אותך מה זה גיבור.
איי איי איי, אז אפילו חלש בחלשים נקרא גיבור, בתנאי שהוא כובש את יצרו. וכן, מה שבלב כל איש עשיר, זה מי שכביר מצא ידו, נהפוך הוא. אדרבה הוא הרש. העשיר הוא הרש. כי מרבה נכסים, מרבה דאגה. השמח בחלקו זה עשיר. אבל מי שמלא דאגות ולא שמח, הוא עני, הוא רש. כי אם העושר היה צריך לפתור בעיות, אז הוא צריך להיות שמח. הוא לא שמח. הרבה דאגה. דבר שני, הסברנו פעם. מי אנחנו קוראים עשיר? מי שלא חסר לו. מי אנחנו קוראים עני? מי שחסר לו. אם העשיר ממשיך לעבוד, חסר לו. אז מה הוא עני? אם רואים את העני, לא עובד, אז לא חסר לו. אם לא חסר לו, הוא עשיר. אז הגדרות הן מוטעות, אנשים טועים. אומר לנו, בן זומה, אתם לא מבינים כלום. יש לכם טיח בעיניים. וכן אמר, איזה הוא מכובד? הוא אומר, לא אלה שמכבדים אותו יקרא על שם זה מכובד, אלא אדרבה מי שמכבד את הבריות. וגם זה נבהר תכף בסייעת הדשמי. טוב, זה דבר ראשון. עוד ייתכן דרך שני, מחלוקת אחרונים, במאמר הידוע מריבותינו, זכרונם לברכה, בנדרים למדחת. מה הגדר של התואר שצריך בשביל להיות מיוחד לנבואה? מה הם התוארים? אז כולם מסכימים שצריך להיות חכם, גיבור, עשיר וענב. אבל מה המחלוקת? יש מאחרונים אומרים דברים כפשטן. זאת אומרת, הוא צריך להיות ממש חכם, זה אחד שיודע הרבה מאוד כמו שמוגדר חכם, גיבור, צריך להיות גיבור פיזית, גיבור, וצריך להיות עשיר, ממש מלא כסף, וענב. אם יש לו את הארבע דברים האלה, אז הוא יכול לזכות לנבואה. אז יש מהאחרונים שאומרים דברים כפשטן, פירושו, כמו שהם כתובים, פשוט. אך לא על זה הפירוש, נופלת קושיה גדולה מאוד. והיא, איך ייתכן שאיש צדיק, חסיד, ישר ונאמן, אבל אם הוא חלש, הוא לא גיבור, או הוא רש, עני, האם יובה השם למנוע ממנו שפע נבואה על שהטבע שלו או המזל שלו גרמו לו שיהיה חלש? בגלל זה הוא יפסיד את הנבואה? ואנחנו מדברים על צדיק, חסיד, ישר ונאמן? למה הוא יפסיד את האפשרות? אם בטבעו הוא חלש, או אם במזלו, הוא לא עשיר, הוא נולד במזל שהוא לא היה עשיר. נמצאת שהנבואה תלויה תחת הטבע, או תחת המזל, וזה דבר נחשב זר. מה פתאום? מה, נשלל את האפשרות למספר אנשים, אפילו יהיה הכי צדיקים והכי חסידים והכי קדושים, שלא יזכו לנבואה, למה? בגלל שהם לא נולדו בטבע של גיבור. יש אנשים נולדו עם מבנה גוף חלש. יש אנשים נולדו במזל שהוא לא היה עשיר. אז מה, בגלל זה הוא יפסיד את האפשרות? זה נשמע זר. על כן יש מחכמי המחקר האחרונים, הסכימה דעתן לומר, כי גם מה שאמרו זכרונם לברכה באומרם חכם, גיבור ועשיר, מעמד שלושתן על הכישרון התלוי בבחירה הוא. זאת אומרת, לא ייתכן שזה מה שבטבע או במזל,
אלא מדובר, אתה רוצה להיות נביא? כל אחד יכול להיות נביא. אבל אתה צריך להיות מוכשר לרכוש את המעלות האלה. אתה צריך להיות חכם, גיבור ועשיר. וזה תלוי בבחירה שלך. כמו שהמידה הרביעית שצריכה להיות בו, ענב! ענב זה לא בטבע, זה לא במזל, זה עבודה, אתה צריך לעבוד, אתה צריך לעבוד. אז כמו שענב צריך לעבוד בבחירה, גם השלוש הראשונים, חכם, גיבור ועשיר, צריך להיות על ידי בחירה. נו, אבל אם אני בוחר להיות עשיר, כמה אני צריך להיות עשיר? ואם אני לא כל כך מוצלח במסחר, הזמן לא יהיה נביא. ואם אין לי כוח פיזי ללכת למכון ולהיות גיבור, להרים משקולות עד שאני אהיה גיבור, אז מה, אני לא יהיה נביא? אז מה הכוונה? חכם, גיבור, עשיר וענב, שכל אחד יכול להגיע לזה בבחירה כדי להיות נביא, כמו שהיו תלמידי הנביאים. אז היו הולכים ללמוד נבואה, והיו צריכים להכשיר את עצמם על ידי השגת המידות האלה. ולפי זה, מה שהביאו בגמרא ראיה אל הגבורה, משיבור הלוחות, מי שבר את הלוחות? משה רבנו. משה רבנו היה גיבור. הלוחות היו שישה טפחים על שישה טפחים, בעובי שלושה טפחים. אתם יודעים איזה משקל זה? הנה, תקחו, אתם רואים פה את האריח. האריח פה הוא כבד מאוד בפני עצמו, 60 על 60 הוא. שניים כאלה זה שני הלוחות. בעובי שלושה טפחים, תשימו עכשיו אריחים ככה, 30 סנטים כפול, נראה, תרימו. כשלוקחים שלוש אריחים כאלה, אדם הולך כמעט לקבל נקע. וצריך להרים. אז מביאים ראיה ממשה רבנו שהוא שבר את הלוחות. אבל לולא היה משה רבנו כובש את יצרו, עד להיות החומר שלו זך וכמעט רוחני, שהרי הוא לא אכל 40 יום 40 לילה, זה אדם רוחני, זה כמו מלאך כבר. על כן עצר כוח לשבר הלוחות, מה שאין באיש גיבור כוח גופני יכול לעשות זאת. כל אדם יכול להרים כזה דבר, אדם שהוא כמו מלאך אז יכול, אבל אדם סתם ככה יכול? כל אדם יכול להרים כאלה דברים. וכן, מה שהביאו ראיה אל העושר, גם משה, פסול לך שני לוחות אבנים, אז אומר פסול לך, פסולת תהיה לך. באהולו של משה, השם נתן לו מחצב של סנפירינון, מה שנקרא אבן ספיר, יקרה מאוד, וממנה אמרת, פסול לך, תעשה את הלוחות מזה, מהמחצב הזה, וכשאתה מסתת והכל ונשאר הפסולת, כל הפסולת תהיה לך, ומזה עשיר. מזה עשיר. אז מה רואים? שמה? שאתה רוצה ראיה לעשיר? לומדים את זה ממשה רבנו. איך הוא עשיר? נהיה עשיר. מה פסולת? אז עשיר זה מה? עשיר זה מה? מי שיש לו הרבה כסף, מי שיש לו אוצר ששווה הרבה כסף. אבל מפה דווקא ראיה הפוכה. מה ראיה הפוכה? שבשביל להיות נביא לא צריך עושר כמו הפסול לך. למה? כי הלא יקשה. אז איך הוא התנבא עוד לפני שהוא פסל את הלוחות? הרי הוא עוד לא היה עשיר. מתי הוא עשיר? כשהוא פסל את הלוחות ונהיה לו פסולת. ממנה עשיר משה רבנו.
אבל לפני כן הוא כבר היה נביא. אז איך הוא קיבל נבואה בלי להיות עשיר במושג של כסף? אז זה הראיה שלא צריך להיות עשיר בכסף. זאת אומרת, בשביל נבואה, זה העושר שדיבר התנא בן זומא, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. אחו כי היה שמח בחלקו, משה רבנו, אז השם עשה שגם עושר יהיה לו בפועל. אבל לא העושר הזה הפיזי, הוא העושר שגרם לו להיות נביא. אלא מה שהוא היה שמח בחלקו, זה היה העושר שהביא אותו לנבואה. ובנוסף, הקדוש ברוך הוא גם העשיר אותו בחומר. והן זאת, ייתכן היה בלב בן זומא, כי התעורר על זה, איך יעלה על לב שתהיה השגת הדבקות בשם יתברך תלויה במזל, ולא תהיה תלויה בחסידות ובכישרון מעשה. על כן גזר עומר, כי מעמד שלושתם תלויים בשלמות הכישרון, כמו הרביעית, היות האדם ענב כדי לזכות בנבואה. אז שלושתם צריכים להיות בכישרון המעשה של האדם, והוא צריך לגרום שהוא יהיה חכם עשיר וגיבור, כמו ענב, ואז הוא יזכה לנבואה. עכשיו, אחרי שהוא אמר, איזה הוא עשיר, שמח בחלקו, ראה, והנה יש משנה שלמה ששנינו, בקידושין ממתת. אחרי שהוא אמר איזה עשיר שמח בחלקו, אז הוא ראה את המשנה הזאת, מה אומרת המשנה? המקדש את האישה ואמר לה, על מנת שאני עשיר, אז בשביל שיתפסו הקידושין, אז מה, איך אנחנו יודעים מה זה עשיר, מה גדר עשיר? כמה זה עשיר? כמה צריך להיות לו כסף? כמה זה עשיר? כתוב, אין אומרים כרבי אלעזר בן חרסום וכרבי אלעזר בן עזריה שהיו עשירים מופלגים. ואם הוא לא יהיה עשיר כמותם, אז הקידושין לא תופסים. לא אומרים כך, מה זה עשיר? אלא כל שבני עירו מכבדים אותו מפני עושרו. רבי היה מכבד עשירים. אז מה זה עשיר? מי שמכבדים אותו בני עירו בגלל עושרו. זה נקרא עשיר. אז הגדר של עשיר, היותו מכובד. מה הגדר של עשיר מכובד? הזמנו את המכובדים. מי זה המכובדים? עשירים. ואם כן, איפה גם כן? התהפך שאיזה הוא מכובד, מישהו עשיר. אם עשיר זה מכובד, אז גם מישהו מכובד הוא עשיר. על כן מה עשה בן זומא, אחרי שאמר גדר עשיר, אמר איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. כלומר, ולא היותו עשיר, לא כמו שלמדנו עכשיו, אלא מי שמכבד את הבריות. וזה דרך כלל כוונת בן זומא, שאין יכול לדבר דבריו אלה ולהסביר שהכל תלוי בפעולותיו ובכישרון מעשיו של האדם, ולא בירושה ולא בטבע ולא במזל ולא זה. עכשיו נבוא להתיך את מאמריו קו לקו, והנה החל ואמר איזה הוא חכם. ולא כיוון על עניין האומר הרואה את הנולד. למה לא אומר מה ששאלנו קודם בקושיות? כי שם מדבר התנה על חוכמת ההנהגה והמידות. אתמול הזכרנו את זה בהרצאה בבאר שבע, איזה הוא חכם הרואה את הנולד, שהוא יודע שהמידות שלו יכולות להביא אותו לכך וכך תוצאות. חכם רואה את הנולד. שמה זה מדבר על הנהגה
ומידות. אבל פה מדבר בן זומא, איזהו חכם שישיג את הגדר של חכם באמת, ולעולם לא ימות הגדר הזה ממנו. זה מי שלומד מכל אדם. זה כלל נפלא. בעניין, כי אין אדם שם ליבו ונפשו להשיג חוכמת התורה, אדם לא ישים את כל ליבו ונפשו להשיג חוכמת התורה עד שיכיר בחין ערכה, כי רב ועצום הוא. רק אדם שיודע מה ערך התורה, רק אחד כזה ימית עצמו עליה. וגם היא תמציא עצמה לחכימו, כי כוח ואל לה. יש לתורה רצון שמי שמחזר אחריה היא נדבקת בו. והיא מסייעת לו, והיא עוזרת לו להשכילה ולהבינה. אבל זה רק מי שאכן יודע ערכה. אדם כזה ימסור נפשו עליה. כי לא כחוכמות הנוכריות העבריות, כי חיות ורוחניות הנה. ובמה יוודע מי הוא זה ואיזה הוא המכיר את ערכה? רק אם הוא מוכן ללמוד מכל אדם. כי אם יאמרו לאדם, תשמע, אתה רוצה לשמוע חידוש נפלא שלא ידעת? אבל זה נער קטן. הוא, יש לו חידוש משהו, אתה רוצה לשמוע? בוא נלך נשמע אותו. הילד הזה שמע חידוש מערב שלו משהו, בוא. יגיד הבן אדם, אני אדם גדול, אני חכם גדול, אני מבוגר רב בשנים, אני אלך להקשיב ולשמוע לנער קטן? איפה הכבוד שלי? איפה הכבוד שלי? מי מנע מלשמוע אותו? הנה איש כזה לא חכם, והוא גם לא יחכם, כי מפני כבוד הוא השליך מרגלית דלת לטימה אחרי גבו. אתה יודע איזה מרגלית יש ליהודי הזה הקטן, שאתה משליך את זה אחרי הגב שלך? מרגלית דלת לטימה, עוד לא עריכו אותה, עוד לא שמו אותה, לא הייתה שומה עליה, אתה לא יודע אפילו מה הערך. אולי הייתה מפסיד אוצר עצום. יש דברים שחכמים אמרו, שאוי ואווי הייתי מאבד מרגלית דבר כזה. יש דברים שאומרים, רק בשביל החידוש הזה היה שווה לבוא לעולם, וללכת מפה. חכמים כל כך התפעלו מאיזה דבר אחד. ובן אדם שמוכן להשליך דברים ככה, דברי תורה, בגלל שזה אדם קטן בעיניו, עולשנים, או כל מיני הסברים כאלה ואחרים, מה יש לי ללמוד ממנו? מה אני חסר? מה? זה לא חכם. כי ככה הוא יעשה כל הימים ויאבד הון של תורה. וכמו המקרה שהיה עם רבי אלעזר בן ערך, שמפני הכבוד שרצה שיבואו חבריו אליו ולא הוא עליהם, נשתכחה תורה ממנו. הוא הלך לדיומסט וישב שם כמה חודשים והתפנק במרחצאות והכל, ורצה שחכמים יבואו אליו, והוא חכם גדול, ובגלל זה הוא שכח עד כדי כך שעלה לקרוא בספר תורה, ובמקום להגיד החודש הזה לכם, אמר, החרש היה לי בם. אתם שומעים איזה טעות? במקום החודש הזה לכם, אמר, החרש היה לי בם. יש בזה דברים גדולים ועצומים. אחד שמלאך הזיכרון נקרא, לא, מלאך השכחה נקרא ריב, ומלאך הזיכרון נקרא דזך. והם החליפו לו, בא במקום מלאך הזיכרון, בא לו מלאך השכחה,
והוא ערבב לו את המילים. החירש היה ליבם אלה האותיות המתחלפות, במקום החודש הזה לכם. בכל אופן, אז רואים שצריך לחזר אחרי התורה, הביא גולה למקום תורה. אדם צריך, לכן כתוב, תא שמע. מה זה תא שמע? בוא ותשמע. צא ולמד. צא ולמד. לא יושבים במקום. התורה לא תחזר אחריך. לך ותבוא, ולך ותבוא. בשביל תורה צריך לחזר. וסיפרתי לכם שכשהייתי בשבעה של המנוח הגאון, הרב יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה, הבנים שלו סיפרו שכל דבר תורה שהוא ראה חדש ולא ידע ממנו, היה גוזר או לוקח את הדף ושומר, בין אם זה עלוני שבת, אם שמע אפילו מפי מישהו, מישהו אמר לו איזה וורד, דבר תורה או משהו, היה כותב אותו פתק ושומר אותו אצלו. והיה מתייק את הכל לפי עניינים ונושאים. כל דבר תורה היה שומר, מחבב, ולא זונח, ולא אומר, טוב, שמעתי יפה, כן? וזהו, שכח, אין שכח, אין שכח. הכל שומר, והכל בשביל שיוכל לחזור על הדברים. זה נקרא חכם. חכם. אך אם יאמר, היה נער אללה, אז קראן לו, או ארדוף השיג והקשיב ושמע מפי תורה, כי לא אל זה הביט, כי אם אל זאת התורה אשר תצא מפיו. החכם אומר, מה אכפת לי מי מדבר איתי? ילד קטן, מה זה מעניין אותי? אני לא שומע את הילד, אני שומע את התורה שיוצאת מהפה שלו. כי לא הנער הוא המדבר, התורה עצמה, היא מדברת איתי. היא רוחנית, כאשר נודע לאשר יש לו חלק בה. והנה האיש הלז, נכון ליבו בטוח יהיה שהוא ישיג את חוכמת התורה, כי הוא הבין את ערכה, והוא לא ישקוט עד שיהיה חכם בלי ספק. עכשיו מה מתקו אמרי ריבותינו זכרונם ברכה? כי נעמו האומרים, למה נמשלה תורה למים? מה מים? אין הגדול מתבייש מלומר לקטן, השקני מים. מי שצמא אכפת לו ממי, מי, הוא הולך לקיוסק. אפשר לקבל מים לשתות? תן לי מעיינות. הוא בא לו, לא, ילד, איפה אבא? אני לא שותה מילדים. תביא לי את אבא, שיביא לי מים. טמבל. מה, אתה באת לשתות מים או באת לקבל ממישהו? אתה בא בשביל לקבל או אתה בא בשביל לשתות? מה אתה בא? אז מה זה חשוב מי מביא לך? מה רצית? מים? קח מים, מה אכפת לך מי מביא לך? מה אתה מחפש? להיות חכם. חכם זה ללמוד תורה, מה אכפת לך מי נותן? אם אתה מחפש את התורה, מה אכפת לך מפי מי יוצאת? אז ככה התורה, אין גדול מתבייש לומר לקטן, למדני פרק או הלכה. וככה היו הולכים חכמים, כל הגמרא מלאה מזה, שהיו פוגשים ילד תינוק, יוצא מבית המדרש, היו שואלים לו, פסוק לי פסוקך. מה יש, זה בושה? לא בושה. אז אם כן, זה לא חכם מי שתולה את החוכמה במי שאומר אותה, אלא מהי החוכמה? וזה מה אמר התנא, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, ועכשיו כשאנו קושיות, אבל איזה פסוק הוא מביא לנו? שנאמר מכל מלמדי השכלתי, לא אמר החכמתי, כי עדבותיך שיחה לי. היה צריך להגיד, מכל מלמדי למדתי, החכמתי. ומה העניין כי עדבותיך שיחה לי, דנוך, אך אמר, מכל מלמדי, אני לא גאלתי בשום מלמד, בין אם הוא גדול, בין אם הוא קטן. ומהם השכלתי. נעשיתי משכיל, נעשיתי משכיל, התחכמתי. והטעם למה?
כי לא חשבתי בלב שהמלמד הוא מלמד אותי, וזה לא לפי כבודי או כן לפי כבודי, כי מלך וגדול בסנהדרין אני, אלא כי עדבותיך שיחה לי. אני מבקש לדעת את העדות והחוקים והמשפטים והמצוות, שיחה לי. הם מדברים איתי, התורה מדברת אליי. מה שיוצא מפי המלמד, אפילו שהוא קטן, זה לא אכפת לי מה הגיל שלו. אם אני מדבר ממיקרופון קטן או מיקרופון גדול, מה זה משנה? מה יוצא מזה? דברי תורה יוצאים מזה. והם משיחין איתי, אז מה אכפת לי אם זה גדול או קטן? אז לכן הביא את הפסוק הזה שהוא בדיוק מסביר את כל מה שהוא אמר. מכל מלמדיי, בן גדול וקטן, השכלתי, קניתי חוכמה, אבל איך הצלחתי להתגבר על זה שזה קטן? כי מה אכפת לי אם הוא קטן? עדבותיך שיחה לי. אני שומע את העדות שלך, את התורה שלך, משיחה בי ואומרת לי. מה זה אכפת לי מי אומר? דרך איפה זה יוצא? מה זה מעניין אותי מאיפה זה יוצא? זה נקרא חכם. טוב, זה כל אחד יכול לקנות את המעלה הזאת. והוא יוכל להיות נביא אם יהיה לו את המעלה הזאת. הוא צריך עוד משהו. אבל זה נקנה. אז חכם זה לא אחד שלמד הרבה, ואחד שזה, ואחד שיושב בראש הקה. זה לא חכם. אם תראה שהוא לא מקשיב לאחרים, אפילו ברמה שלו, לא מקשיב. רוב הזה לא מקשיבים. רוב הרבנים גומרים לדרוש וניגשים לבא בתור ואומרים לו מחילה אני צריך ללכת וזה שלא ייפגע כבודו והולך כי הוא לא רוצה לשמוע אותו. לא בגלל שהוא באמת צריך, כולם צריכים ללכת, כולם צריכים ללכת. כל הרבנים אחרי שגמרו לדבר צריכים ללכת. לאן אתה הולך? עכשיו איזה הוא גיבור? כלומר תכלית הגבורה שנקרא גיבור שאין למעלה ממנו, כי כתוב איזה הוא גיבור. לא אומרים גיבורים, יש גיבורים, יש משקל קל, משקל זבוב, משקל נמלה גם יש. או... בקיצור, יש משקלות. אומר לו, איזה הוא גיבור, אחד, אחד. גיבור אחד, איזה הוא גיבור? שהוא גיבור. הכובש את יצרו, מאיפה מביא לנו ראיה? ממה שאומר הפסוק, הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. אתם הולכים לשמוע פירוש עכשיו שזה משהו לא יאומן כי יסופר. להבין מה זה גיבור, מי שמושל ברוחו הוא יותר גיבור ממי שלוכד עיר. אתם יודעים מה זה לוכד עיר? נגיד יש עיר תל אביב ובא גיבור, וכבש את כל העיר. מה זה כבש? הוא רוצה לכבוש את כל העיר עם כל האנשים שיהיו תחתיו. והוא לבד. לא עם צבא. לא עם כלי נשק. הוא לבד כובש את העיר. איך אפשר? איך אפשר שבן אדם אחד יכבוש עיר לבד? ושישארו תחת מרותו. ואם היינו מוצאים אחד כזה שמסוגל לעשות דבר כזה, אומרים לנו זה גם לא גיבור. למה? מי שמושל ברוחו הוא יותר מלוכד עיר. מי זה מושל ברוחו? מי שכובש את יצרו. אדם שיכול לכבוש את מלאך המוות, השטן, את היצר הרע שבקרבו, אדם שכובש אותו תחתיו, שהוא לא יכול לעשות כלום. זה גיבור. הוא הכובש את יצרו. טוב ערך אפיים מגיבור. הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. אז הוא אומר, מושל ברוחו זה כובש את יצרו. ולא הביא מערך הפיים שאמור בכתוב,
טוב ערך אפיים מגיבור, לא מפה הוא מביא את הראיה, אלא ביאור הכתוב דעתו שטוב ערך אפיים ועובר על פשע יותר מגיבור שמתנקם ממה שעשה לו רעהו. אך לא הגיע לגדר לוחד עיר שאינו מושל ביצרו ורוחו בשאר דברים. אמנם המושל ברוחו שהוא כובש את יצרו תמיד הוא יותר טוב מלוחד עיר. עכשיו תקשיבו טוב מאוד מה החידוש הוא אומר כאן. יש הדמות, דמיון, בצד מה? לכובש את יצרו ומושל ברוחו עם לוחד עיר. מי שבא ללחוד עיר, יהיה לו עיכוב משלושה טעמים. שיהיה לו קשה לכבוש את העיר. מצד אחד, שבני העיר רבים, אלפים ורבבות, והוא יחיד. זה דבר אחד. דבר שני, תושבי העיר, מקום תולדותם, הם בקיאים במוצאיה או מובאיה יותר מזה שלוחד שבא מחוץ לעיר. אז איך תלכוד אותם אם כל רגע הם יכולים לצאת ולבוא ואתה לא תדע מאיפה הם הולכים כי אתה לא מכיר את כל המקומות? אז יש להם יתרון עצום עליך. איך תלכוד אותם? דבר שלישי, מי שרוצה ללכוד את העיר, הוא לא רוצה להרוג אותם. הוא רוצה ללכוד את העיר כדי שהוא ימשול עליהם ויעבדו אותו. אז הוא יחוס עליהם, אבל הם לא יחוסו עליו. הוא חפץ בקיומם והם חפצים במיטתו. כי הוא רוצה ללכוד אותם. מי רוצה שילכדו אותם? אז הם מחפשו להרוג אותו. אז כל רגע הוא יהיה במצב שאלפים ורבבות מחפשים להרוג אותו. והוא לא רוצה להרוג אף אחד, כי הוא רוצה שכולם ישרתו. אז זה קשה מאוד להיות לוחד עיר בתנאים כאלה, יחיד מול רבים, הם מקומיים ואתה לא, והם רוצים להרוג אותך ואתה רוצה בקיומם. קשה מאוד. מסוכן. איך אתה מעיז לעלות על דעתך שתצליח בכלל? עכשיו, שלושת אלה התנאים והמצבים נמצאים בכל אחד מאיתנו. אדם שכובש את יצרו, הוא אחד. והוא רוצה לכבוש את יצרו. מי זה יצרו? כל האיברים שלנו החומריים, הם נמשכים אחרי יצר הרע ועוזרים לו. כי החומר נוטה אחרי היצר הרע. והם רבים לעומת יצר הטוב שהוא היחיד. יחיד נגד יצר הרע וכל האיברים. דבר שני, מה שנמצא בלוחד עיר, שבני העיר מושרשים בה. הם פה קבועים והם יודעים בדיוק, אתה מבין את כל היציאות והכניסות. והמושל ברוחו, הוא צריך למשול ביצר הרע ובכל האיברים שיצר הרע נמצא אצלם כבר מיום שהוא נולד עד גיל 13 ותיק שולט עליהם, כולם שרים למשמעתו, אבל יצר הטוב מגיע רק בגיל 13 ואתה רוצה ללחוד עכשיו את כולם שיהיו שרים למשמעתך. ודבר שלישי, שאין היצר הטוב חפץ לבטל את האיברים, הוא צריך להשתמש בהם להניח תפילין, ציצית, לבנות סוכה, לעשות מצוות, הוא צריך שהאיברים יהיו שרים למשמעתו, אבל הם חפצים בביטולו. עזוב, תן לישון, מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה כל פעם מקפיץ אותי לכל מיני משימות? תן לי לנוח, עזוב אותי. לכן יקרא הכובש את יצרו גיבור מלוכד עיר. ולמה? למה יותר גיבור? נגיד ששניהם השיגו את המטרה.
אז זה גיבור וזה גיבור, זה לחד עיר שלמה והצליח, ואתה הצלחת גם, ולחדת את כל האיברים, הם כולם שרים למשמעתך, ויצר הרע כפוף לך, ואתה כבשת את יצרך, וכל הכבוד הזה הוא גיבור, הכובש את יצרו, שניכם שווים. אומר לא על שייך הקדוש, לא. הלוחד עיר, אלה שמתנגדים לו, הם חוצה לו. אבל הכובש את יצרו, כל המתנגדים לו הם בעצמו. אתה לא יכול לברוח מהמלחמה הזאת כל הזמן. אתה רוצה לכבוש עיר, אתה רואה שזה לא הולך, אתה עוזב אותם, שלום, ביי. יוצא מהתמונה, הולך, פה אתה לא יכול לצאת. אתה ביחד איתם, ביחד הם כל הזמן רוצים להרוג אותך, ואתה כל פעם צריך לנצח אותם, אתה במלחמה תמידית. ואתה לא יכול להפסיד פעם אחת, כי פעם אחת סופר רשע לצדיק, הוא מבקש להמיתו. אז יצר רע מחפש להמית אותך כל רגע, אם אתה לא שומר, לא עומד על המשמרת, אז אתה לא תהיה גיבור, אתה תהיה מת. אז לכן איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו יותר מלוכד עיר. עכשיו זה ברור. איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. מאיזה פסוק הוא לומד? הגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. שאלנו על זה קושיות, עכשיו תירוצים. אף על פי שלא מפורש בכתוב, שמדובר על שמח, אין מילה אחת בכתוב הזה, הגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, אין פה מילה שמח. הכתוב לא מראה שמדובר על שמח. וגם לא על מי שנקרא עשיר. איזו עשיר השמח בעלקו, יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך, איפה מדובר על עשיר? לא כתוב על עשיר, כל אחד יגיע כפיים, אז מה כולם עשירים? אז מה? לכן פרש שהכפל כוונת הכתוב הוא אשריך וטוב לך. מה פירוש? אומר אשריך בעולם הזה, זה נראה בלי צורך. אכן ספק, כיוון להודיענו, מאין לו שעל שמח בחלקו מדבר? מההכרח של הכפל צריך לומר, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. אם כן, אם הוא יגיע לאכול, ואינו שמח בחלקו, אלא הוא קץ על יגיעו, נמאס לו לעבוד, נמאס לו זה, נמאס לו זה. אם הוא קץ, הוא לא שמח. אם הוא יגיע, והוא לא שמח, והוא קץ ביגיעו, אדם כזה לא יקראו לו מאושר בעולם הזה. אשריך בעולם הזה. אם אומרים, יגיע כפיך כי תאכל אשריך בעולם הזה, לא מדברים על מי שקץ ביגיעו, אלא מדברים על מי, מי ששמח בחלקו, כי איך אומרים אשריך בעולם, איזה אשריך? בקושי אוכל, עייף, והכל, איזה אשריך? מה אשריך? אבל אם הפסוק אומר, הגיע כפיך ואומר אשריך בעולם הזה, אם כן מוכרח שהוא שמח בחלקו ואין לו שום דאגה. ויוצא שזה נקרא עשיר. כי אם הוא מאושר ולא חסר לו כלום, ואשריו, זה עשיר. וזה, הגיע כפיך כי תאכל, זה מתן שכר למי שירא שמיים. כי מה הפסוק אומר בהתחלה? הפסוק אומר בהתחלה, שיר המעלות, אשרי כל ירא אדוני, ההולך בדרכיו, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אז על מי מדובר? מי מדובר שיגיע כפיו אשריו? מישהו ירא השם, שיר המעלות, אשרי, זה מאושר. מי מאושר? כל מי שירא השם והולך בדרכיו. ואז כתוב שהגיע כפיו שהוא אוכל. אז אם כן זה הוכחה שמדובר שהוא מאושר ועשיר. וכיוון אל שלושת
מיני העושר שבעולם הזה. מה הוא מאושר? יש שלושה מיני עושר בעולם הזה. כשהוא אומר אשריך, מה יש לו? שלושה דברים שאדם בהם מאושר. בנים, חיים ומזון. בני חיי ומזונה. והתחיל בפסוק ואמר במזון. מה זה אשריך? אומר הגיע כפיך כי תאכל. זה אומר שיש לו מזון. מסודר, ברוך השם, יש מזון, הכל בסדר. בנים, מאושר, יש לו בנים. שנאמר, אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, הנה כי כן יבורך גבר, ירא השם. מי שירא השם, זוכה לבנים. בחיים, אומר, וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. זאת אומרת, הוא יאריך ימים, יראה בנים ובני בנים. אז רואים שהוא מבורך ומאושר, יש לו בני, יש לו חיה ויש לו מזונה. כל העושר נמצא אצלו. אז הוא עשיר או לא עשיר? עשיר. עכשיו הוא אומר, ואיזה הוא מכובד? שאלנו קושיות על המכובד, צריך להגיד איזה המכבד. מה זה המכובד? הוא אמר שזה לא עשיר. עשיר הוא מכובד ומכובד הוא עשיר, אבל הוא אומר לא. הוא אומר איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. באיזה פסוק הוא הביא? כי מכבדה יכבד. שזה לא מלמד על זה כאילו. כי מי שמכבד את השם, השם מכבד אותו, אבל מה זה ראיה למי שמכבד את הבריות שהוא מכובד? ומכובד על ידי מי? על ידי הבריות או על ידי השם? תכף נראה. אז הוא אומר, אל תחשוב למכובד מי שמכבדים אותו הבריות. באופן שהעשיר יקרא מכובד שהכל יכבדו. אך איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. למה? כי זאת מידה טובה שהיא קניין בעצמותו של האדם. הרי אמרנו שתהיה נביא, אתה צריך לקנות את המעלות האלה בעצמך שהם יהיו. לא תלויות באחרים. ואם אתה מכובד על ידי אחרים, מחר לא יכבדו אותך, אז אתה לא מכובד, אז אתה לא תפסיק להיות נביא. מה, הנבואה תלויה אם מכבדים אותך או לא? אז זה לא עושר תלוי בזה. בעושר הוא תלוי בזולתו. אז ממילא זה לא המכובד שמדבר פה בן זומא. וכן העשיר, שהוא שמח בחלקו, זה גם כן קניין בעצמו. זה לא כסף שיכול לבוא וללכת ומחר אתה לא תהיה. ולא תלה בריבוי ממון, כי הדבר הזה ממון הוא חוץ ממנו ודבר נאבד. וגם הרבה נכסים, הרבה דאגה, זה ייקרא עושר. וגם דעתו של בן זומא לא ייקרא מכובד מי שמקבל כבוד מבני אדם, רק מי שמקבל כבוד ממלך הכבוד יתברך. לכן אמרתי לכם הרבה פעמים, אין להתייחס לכבוד מבני אדם, כי הכל זה זמני ומתחלף. תפגע בו או לא תתייחס אליו, או לא משהו והוא ככה יבין, גמרנו, הוא יוצא הפוך עליך. אין כבוד מבני אדם, הכל שקר. הכל זמני והכל אינטרסים. כבוד, חכמים ינחלו, רק מהקדוש ברוך הוא זה הכבוד האמיתי, מלך הכבוד. מה זה מלך המכבוד? הכבוד שמכבד את יראיו. קדוש ברוך הוא, זה כבוד. יש לך כבוד, זה רק מהשם. זהו. ומביא ראיה, כי מכבדה יכבד, זה הכבוד. אבל מה הפסוק מדבר על מי שמכבד את הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, כן, אבל יש קל וחומר. מה קל וחומר? תקשיבו טוב. אם נשים לב לפסוק, שאלנו, למה הביאו ווזה יקלו? זה בכלל לא קשור לראיה. אתה ביקשת להביא ראיה שמי שמכובד הוא זה שמכבד את הבריות, והבאת ראיה ממכבדה יכבד. מה זה קשור לבוזה יקלו? למה הבאת את זה? אבל יש מאמר בספר הזוהר. בזוהר בשלח סמך ד' שם כתוב שהקדוש ברוך הוא חש על כבוד הצדיק יותר מהכבוד של עצמו. הקדוש ברוך הוא חש לכבודם של הצדיקים יותר מכבודו.
מלך הכבוד. ירובעם היה מקטיר על המזבח לעבודה זרה, זה נגד השם, נכון? והשם לא נגף אותו. אבל כשהוא שלח יד לתפוס בנביא, שבא והוכיחו, בטיבש ידו, היד שלו התייבשה, לא יכול לזוז. אז הקדוש ברוך הוא חס על כבוד הצדיק הנביא, ועל כבודו לא. כי כשהוא עשה עבודה זרה לחנה כולם מחלל את השם, השם לא פגע בו ולא נגף אותו. אבל כשהוא רצה לגעת בנביא, השם נגף אותו. וכן אמרו ריבותינו, זיכרונם ברכה בבראשית רבה, טל יוד ב'. מה כתוב שם? החמיר הקדוש ברוך הוא בכבוד הצדיק מכבודו. שעל כבוד צדיק אמר, ומקללך האור, מי שיקלל אותך, אני האור אותו, אני אקלל אותו, בקום עשה. אבל על כבוד עצמו, אם מישהו יבזה את השם, הוא לא אומר, אני אקלל אותו, כפליים. הוא אומר, יקלו. הוא יהיה קל בעיני כולם לבד, אני לא צריך לטפל בו בכלל. ובוזה יהיה קל לו מעצמם, אני לא צריך. אז רואים שהוא חס על כבוד הצדיקים יותר מכבודו. הבאנו שתי ראיות. עכשיו נבוא לעניין. מאחר שמהפסוק ובוזה יהיה קל לו, לומדים שגדול כבוד הצדיק לפני השם יתברך יותר מכבוד עצמו, אז מזה ראיה אל האמור, שמי שמכבד את הבריות, הכוונה את הצדיקים, ודאי יכבד אותו השם יתברך יותר מהמכבד את עצמו. ואם כן, זאת אומרת, הוא יכבד אותם את הצדיקים יותר ממה שמכבד את עצמו, את עצמו הקדוש ברוך הוא. ואם כן, כשהוא אומר שמכבדיו יכבד, כי מכבדה יכבד, כל שכן שהוא יכבד את מי שמכבד את הבריות. אז מי שמכבד את הבריות, הכוונה למי שמכבד את הצדיקים, תלמידי החכמים שעושים את רצון השם. מי שמכבד אותם, הקדוש מכבד אותו, לכן הוא נקרא מכובד. מכובד אצל מי? אצל הקדוש ברוך הוא. איזה הוא מכובד אצל הקדוש ברוך הוא, לא אצל הבריות. זה המכבד את הבריות. בריות ולא בריות. יש בריה, בריה זה בעל חי. יש בריות. בריות זה רק צדיקים. למה? כי ודאי שלא נאה לכבד את מי שלא ראוי לכבוד. אז מה, מי שיכבד גם רשעים, אז זה נקרא שהוא מכובד? מה פתאום? מכובד אצל הקדוש ברוך הוא מי שמכבד את הבריות. לפי זה עכשיו מתיישב מה שהביא התנא בסוף הפסוק, ובוזה יקלו. בהתחלה חשבנו זה מיותר, אבל כיוון שלמדנו מזה את הקל וחומר, אז מבינים שהקדוש ברוך הוא מכבד את מי שמכבד, את מי שהוא רוצה שיכבדו, את הצדיקים, את תלמידי החכמים. ואז לומדים את הקל וחומר מתוך זה. בתנחומה בפרשת בראשית כתוב, מכבדה יכבד, זה המכבד בני תורה, וזה מעין המאמר שאמרנו, והוקשה להם, כי כמה מכבדים את השם, ויש להם צרות בעולם. אז איך כתב בפסוק, אם מכבדה יכבד, בא אחד יש לו צרות, אומר אני מכבד את השם, אז למה יש לי צרות? אז איך מתקיים הפסוק, אם מכבדה יכבד? על זה אומר המדרש, הרי זוהי קושיית צדיק ורע לו. הוא צדיק, מכבד את השם ורע לו. לזה אמר, כי מכבדה יכבד זה המכבד בני תורה. כי ברית קרותה היא שיטיב לו השם, ויכובד בוודאי מעת השם, ומי זה המכובד שיכובד על ידי השם? מי שמכבד את הבריות, התלמידי החכמים האמיתיים, ויראה השם. זהו המכובד. עכשיו
עכשיו תרצנו את הכל והבנו שבן זומר צודק, וככה צריך להבין, ומי שרוצה נבואה, יכול. זה לא תלוי במזל, לא בטבע, ואתה יכול להיות חכם, אתה צריך לאהוב את החוכמה ולשמוע אותה מכל אדם, כי אתה מחפש את החוכמה ולא את המיקרופון או את הרמקול. דבר שני, אתה רוצה להיות גיבור, אז אתה צריך לעבוד, לכבוש את המידות, לכבוש את היצר הרע, כמו שלמדנו אתמול בבאר שבע. אתה רוצה להיות עשיר? אין שום בעיה, שמח בחלקו. אם אתה שמח בחלקו, ירא שמיים, אתה גם תקבל בני חי ומזון, הכל אתה תקבל. שמח בחלקו. למה? חלקו זה מה שהשם נותן לך. השם יודע בדיוק מה אתה צריך, מה ראוי ומה לא ראוי. אז לכן, אם אתה שמח בחלקך, הגעת למדרגה הזאת שבשבילך יש ואין, זה אותו דבר, זה נקרא עשיר. ומכובד, זה אם אתה מכבד תלמידי חכמים באמת, כבוד התורה חשוב בעיניך ונושאיה, אז אתה ראוי לכבוד מאת השם, תזכה לנבואה. רבי חנניה בן גשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות לישראל, לפי כוח רבו לעולם תורה ומצוות, שנה אמור אדונו ואסלמן צדקו.